נציב יום לעילוי נשמת לאה בת עווד ונור זיכרונה לחיה העולם הבא ושכל יוצאי החלציה יחזרו בתשובה שלמה אמן. אמן. מצוות כיבוד אב ואם חלק א' התורה הקדושה אומרת, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. גמרא בקידושין ל', תנורבנן, נאמר כבד את אביך ואת אמך, ונאמר כבד את אדוני מהונך, השווה כתוב. כיבוד אב ואם לכיבוד המקום. כשם שנאמר כבד את השם, כתוב כבד את אביך ואת אמך. ועוד נאמר איש אמו ואביו תיראו ונאמר את אדון האלוהיך תירא. ישבה כתוב מורה אב ואם למורה מקום. נאמר ומקלל אביו ואמו מות יומת, ונאמר איש כי יקלל אלוהיו ונשא חטאו. ישבה כתוב ברכת אביהם לברכת המקום, בלשון סגי נהור. תנור רבנן, שלושה שותפים הם באדם, הקדוש ברוך הוא אביו ואמו. בזמן שאדם מכבד אביו ואמו, אומר הקדוש ברוך הוא, מעלה אני עליהם כאילו דרתי ביניהם וכיבדוני. כי שלושה שותפים. וכשאנחנו מכבדים את ההורים, מכבדים את השם, אז הוא אומר, אני מעלה עליהם כאילו אני דרתי ביניהם וכיבדו אותי גם. תנא תנא כמדר אב נחמן, דרבי נחמן, בזמן שאדם מצער את אביו ואת אמו, אומר הקדוש ברוך הוא, יפה עשיתי שלא דרתי ביניהם, שאלמלא דרתי ביניהם ציערוני. אז לומדים עד כמה המצווה הזאת יקרה וחשובה מאוד. בתנא דווה אליהו רבה. פרק כ"ו מביא כל המבקש ימים ושנים ועושר וכבוד וחיים ארוכים בעולם הזה ולעולם הבא חיים שאין להם סוף וקץ ותכלית יעשה רצון אביו שבשמיים ואת רצון אביו ואמו תראו מה זוכים כל הברכות הללו לא כתובים על כל המצוות שבתורה, אלא על המצווה החשובה הזו של כיבוד אב ואם. אתה רוצה ימים? שנים? עושר? כבוד? חיים ארוכים בעולם הזה? לעולם הבא? חיים שאין להם סוף וקץ ותכלית? תעשה רצון אביך שבשמיים וגם רצון אביך ואמך פה. מובא בספר כבוד שבת ומועד בשם רבי חיים זוננפלד, זכר צדיק ורכה, מדוע שכר כיבוד אב ואם הם אריכות ימים? כשאדם מקיים כיבוד אב ואם כהלכה, מאבד הרבה זמן מזמנו, אם בביטול תורה, ביטול עבודה ומלאכה, לכן התורה מבטיחה אריכות ימים, שיוכל להשלים בו את התורה והעסקים שהפסיד. עבור המצווה. בשולחן ערוך יורד דעה סימן רמ"א, כותב, המבזה אביו או אמו, אפילו בדברים, אפילו ברמיזה, עובר על ארור מקלה אביו ואמו. הוא מביא בספר שיעורי ברכה בשם ספר החרדים. ובכלל זה אפילו אם מבזה בליבו, לא בדברים ולא ברמיזה, בלב. ולכן, יש לכל אדם למצוא נקודות טובות אשר אביו ואמו מצוינים בהם, ואין לך אדם שאין בו נקודות טובות שבהם הוא צדיק, ועל זה יכבדם בפיו ובליבו שווים. מביא אתנא דבליהו משל נפלא מעשה במלך שבא אצלו בן של חברו האהוב שהיה מכבד וזן ומפרנס את אבי ואמו שאל המלך היכן אביך ואמך? ענה לו הבן נפטרו? אמר לו המלך בוא לבית גנזייב ותראה מה גנזו אביך ואמך אצלי כך מי וזן ומפרנס את ההורים, וגם עושה רצון השם, אומר לו הקדוש ברוך הוא, בואו ראה גנזי שמיים כמה גנוזים לך אצלי. אומר הזוהר הקדוש, צריך שכל אחד יטע בליבו לאהוב את הוריו כגופו, וזה העבודה. מתוך הוקרה והערכה לאיזו מעלה טובה שיש בהם וכאשר ההורים שולחים אותך לאיזו שליחות עשה זאת בזריזות ובשמחה וצריך שיהיה ניכר שאתה עושה לשם מצוות כיבוד אבאים ולצוות את הילדים שיקבלו את הוריך והורי אשתך בשמחה ובסבר פנים יפות כשם שמתן שכרה של מצווה זו מרובה, גם חונשה מרובה. באמצעי רבי ואמו מסלק השכינה וגזרות קשות באות עליו. ואפילו אם תשחק לו כאן בעולם הזה, יפרעו ממנו לעולם הבא. אומרת הגמרא בקידוש של למד אלף באה אם מנמר אבאולה עד היכן כיבוד אבאים אמר להם צאו וראו מה עשה עובד כוכבים אחד באשקלון בדמא בנתינה אשמו פעם אחת ביקשו חכמים לעשות פרקמטיה בשישים ריבו ומעתק והיה מפתח מונח תחת מראשותיו של אביו, ולא הסכים לצערו. וויתר על כל הסכום. תענה אבימי, ברדה רבב הוא. יש מאכין לאביו פסיונה בתורדו מן העולם. ויש מתחינו ברחיים, ומביאו לחיי העולם הבא. יש אדם שנותן להורים שלו עוף חשוב, סלב, כמו שהיה במדבר. ביורש גיהנום, למה? הוא לא מביא לאביו בכבוד ובדרך ארץ, אלא בזלזול. לעומת זאת, אדם שמוכרח לתת לאביו לטחון ברחיים, שזו עבודה קשה, במקומו, אבל הוא ילך לצבא במקום אביו שבאו לקחת אותו. זה יורש גן עדן. רואים שהכבוד והדרך ארץ. שימת הלב וצורת הדיבור יותר חשובה מכל המעדנים בעולם. איך אתה נותן, איך אתה מתנהג. הגמרא מביאה דוגמה אמר רבי אבו, מי שמכבד את אביו, כגון אבי מברי, קיים מצוות כיבוד. איך היה מכבד אבי מאת אביו? היו לו חמישה בנים גדולים, וסמוכים להוראה. ולמרות זאת, כשהיה מגיע אביו, רבי אבהו, והיה נוקש בדלת. לא היה נותן אבימי לאחד מבניו לפתוח את הדלת, אלא רץ בעצמו ופותח משום כבודו. בכל הזמן שהיה רץ היה אומר, אפתח, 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 עד שהיה מגיע לדלת. בתיקוני הזוהר בהקדמה דף ב', כתוב תלת עלמין נין הוא. טרן יריד בכיבוד אב ואם, ותליטאה יריד באורייתא. יש שלושה עולמות. שניים מהם האדם יורש על כיבוד אב ואם, והשלישי יורש על ידי התורה הקדושה. שתי עולמות כנגד התורה בכיבוד אב ואם. המכבד דוריו זוכה לבנים גדולי דור, כך מבטיח בעל מנורת המאור. אם רוצים ילדים טובים ושיכבדו אותך, כבד את אביך ואת אמך, אבל ממש, ותרוויח נחת. כי כיבוד אבהם פותח שער להשפעות טובות על הבנים. מעשה מדהים. עם הגאון הצדיק רבי שלמה אנס דרופר, זכר צדיק לברכה, היה רב ומגיד משרים בפרשבורג, כל ימי חייו השתוקק לעלות לארץ ישראל, לחון את עפרה, לפקוד ציוני הצדיקים, אבל השאיפה לא זכתה למימוש בגין העלויות הכבדות הכרוכות בה. והפלגה הייתה עורכת שישה שבועות במסע עולה הון תועפות ולא היה לו כסף לכך. פורים אחד הגיע לרב אחד מנכבדי הקהל עשיר הניח על השולחן של הרב משלוח מנות מפתיע ומקורי כרטיס נסיעה לארץ ישראל והוא משלם את כל העלויות ואת הטיפול בכל הסידורים. הרב התרגש מאוד מאוד והודה בחום לעשיר על המתנה היקרה, והחל לספור את השבועות והימים בציפיית רוחם, מתי יזכה לעלות לספינה ולצאת לדרך. בינתיים כל הבית מתארגן, מכינים לו לא מזוודות, מכניסים לו מזון שישמר את כל התקופה, ציידו אותו בציוד דרוש. וכשבועיים לפני הנסיעה, נסע לבית הוריו להיפרד מהם לשלום לקראת המסע. בתום הביקור שב לפרשבורג, ובשבת נשא דרשת פרידה לבני העיר. במוצאי שבת עלו כל בני הקהילה להיפרד מהרב, לאחל לו שהמסע יעבור לשלום, ועד השעות הקטנות לפנות בוקר נמשך התור הארוך הבאים להתברך לקראת מסעו. ביום ראשון בבוקר, בשבוע שהוא צריך לצאת לדרך, מגיע השליח עם מכתב מאימא, בני יקירי, סע לשלום ושוב לשלום. בהגיעך לארץ, תשלח לי מברק שהגעת בשלום ובבריאות. כי כל עוד הבן במסע, לב של אמא לעולם לא יהיה רגוע. סע ותחזור לשלום, ואל תשכח לשלוח מברק. חתמה האמא. הרב התבונן בגלויה שוב ושוב ושוב, והכריז, אינני נוסע. כל המשפחה בהלם. שבועות של הכנה. שנים של ציפייה. פרידה דומעת מבני הקהילה. הכל יורד לטמיון, מה קרה? מה יש בגלויה הזו שגרמה לשנות את התוכניות? הרב ציפה לזה, וניסו לשכנע אותו שיעזור בו. כבר הגיע המימון, ארזנו הפצים. הקהילה יודעת איזה בושה ברגע האחרון לשנות את הדעת. והוא ענה לעומתם ברוגע, אתם אומרים אמת. סוף סוף המסע נחשף הגיע, הכל מוכן, אבל תראו מה כתוב בגלויה. אמא שלי תהיה מודאגת כל זמן שאני אהיה בדרך. אמא תהיה מודאגת. האם אני יכול לאפשר זאת? כולם הביטו המומים על הוויתור מעוצמת כוחות הנפש והגבורה למען כיבודם. והוסיף הרב, אני באמת רוצה ושואף לנסוע לארץ ישראל, אבל כל זה לא שווה, במחיר דאגת אמי. מכאן רואים גודל לקראת וחשיבות המצווה הזו של כיבוד אב ואם, <coughs> עד שהקדוש ברוך הוא השווה אותם לכבודו, וכל הברכות, בהצלחות, באריכות ימים ושנים, תלויה בזה. וחינוך הילדים. ויש בזה מידה כנגד מידה. איך שאתה תכבד את הוריך, איך שאתה תירא מהם, ככה בנים שלך יתנהגו עמך. ובוודאי שכל אחד רוצה שבניו יכבדו אותו כראוי, ויהיה מוראו עליהם. הניסיונות לא קלים, אבל שווה מאוד לעמוד בהם. זה החמורש במצוות, שתדעו. החמורה במצוות עשה שיש בתורה. עד כדי כך שהיה מי שאמר שהוא שמח שהוא נולד יתום, כי הוא לא נכשל אף פעם בכיבוד אביהם. והיה מי שאמר שהוא שמח שהוא נולד להורים, כי הוא זוכה לקיים את המצווה הזאת, אבל תלוי באיזה צד אנחנו. בכל אופן זו המצווה החמורה, הקשה ונתנו על זה סדרה ארוכה עם כל הדילים ואם ירצה השם וייתן חיים בעזרת השם נמשיך מחר חלק ב' הכל יודוך והכל ישבחוך

אין קדוש כשם, הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל, יאמרו, אין קדוש כשם.

והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו, אין קדוש כשם. ברוכים תהיו. רבי יחנן יאמר לנשיא אומר.